אומר שהמהפכה הגדולה ביותר בהיסטוריה של המין האנושי היא שהתרבות החברתית והרוחנית פסקה מלהיות תרבות גברית ונעשתה תרבות אנושית. זה אולי ההישג הגדול ביותר. המפנה הזה עדיין איננו שלם, מבחינה פסיכולוגית הדבר הזה עוד לא הושג. ויש הרושם שגם הנשים, וכאן צריך לעשות הכללה גדולה מאוד מאוד. הכללה גדולה, כל הכללה איננה, כל גנרליזציה איננה מודדת. שהנשים עצמם עדיין אינן חשות את עצמם כשייכות למציאות החברתית והתרבותית כמו הגבר. אישה פטורה מתלמוד תורה. תלמוד תורה זה חיוב כללי. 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 לאדם היהודי, לא לגבר היהודי אלא לאדם היהודי. וצריך להתרגל לרעיון המהפכני שאישה היא גם כן אדם. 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 לא, זה לא היה דבר מובן מאליו. אומנם דווקא ביהדות לא היו ספיקות על הדבר הזה. זה הפסוק המפורש, כן? זכר ונקבה ברא אותם ויקרא. זה הפסוק המפורש, כן? זכר ונקבה ברא אותם. זה הפסוק המפורש, כן? זכר ונקבה ברא אותם. זה הפסוק המפורש, כן? זכר ונקבה ברא אותם. זה הפסוק המפורש, כן? זכר ונקבה ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. כן? זכר ונקבה ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. ברא אותם ויקרא את שמם אדם. לא יקרא את שמו אדם. אבל אצל היוונים הדעה הזאת מקובלת את אריסטו. היוונים הדעה הזאת מקובלת
היוונים, הדעה הזאת מקובלת. היוונים, הדעה הזאת מקובלת. היוונים, הדעה הזאת מקובלת. זה אריסטו שבפירוש אומר שהאישה זה אדם פגום. זה טבעה. זה בעצם אומר דיפקטיב. היהדות כתרבות של החברה היהודית לא תוכל להתקיים בכלל לאורך ימים. של החברה היהודית לא תוכל להתקיים בכלל לאורך ימים. של החברה היהודית לא תוכל להתקיים בכלל לאורך ימים. של החברה היהודית לא תוכל להתקיים בכלל לאורך ימים. של החברה היהודית לא תוכל להתקיים בכלל לאורך ימים. אם היא לא תכלול את האישה, כן, בכלול את האישה, כן, בכלול את האישה, כן, בכלול את האישה, כן, בכלול את האישה, כן, בהסדר התרבותי של החברה היהודית, והסדר התרבותי של החברה היהודית זה תלמוד תורה. בתפילת שחרית, שאתה מודה כל בוקר אלוהים שאתה איש, כן. מה אתה עושה עם התפילה הזאת? תראה, נוסח התפילה זה מוכתב לי, זה בכלל לא מבטא את מה שום תפילה איננה מבטאה את רגשותיי ואת תפיסתי. זה הנוסחה של עבודת אלוהים. ויש בתפילה הרבה דברים שניסוחים לא מוצלחים, כן? זה אנחנו כולנו יודעים ומבינים. ואישה ברבנות? אני חושב שזה היום בדור הזה בלתי אפשרי. לא שאני רואה בזה איזה איסור, זה פגם. אבל כאן באמת המעצורים הפסיכולוגיים, המעצורים הפסיכולוגיים, המעצורים הפסיכולוגיים, המעצורים הפסיכולוגיים, המעצורים הפסיכולוגיים, המעצורים הפסיכולוגיים. אני מדבר כאן על עולמה של היהדות האורתודוקסית, הם כל כך גדולים שלא ייתכן בכלל בדור הזה לנסות לשנות את זה.